בהקשר לכך, בדיוק נמצאת איתנו אורנה בר, מהצוות שלנו. אורנה, מה שלומך? שלום, אהלן. אהלן, טוב שאת איתנו כהרגלנו, לתת לנו גם את הפן העיצובי ועוד ככה נופח לקראת הרכישה. אז באמת, אורנה, איך השוק מגיב לדירות מהסוג הזה? האם ניתן לקבל עליהם יותר? קודם כל, דירה מהסוג הזה שהיא משופצת, היא כבר עושה חשק להיכנס ולהגיד וואו. אתה רואה משהו נקי ומשהו מסודר ומשהו שהוא באמת באיזשהו מקום מותאם. ישר זה עושה חשק, ואין ספק שהדירה תימחר, קודם כל במחיר השוק, כן. אם לא יותר. אבל זה היתרון הכי גדול שלה. אתה בא והדירה היא מסודרת, אתה לא צריך להכניס בעלי מקצוע, לא צריך להתחיל לתכנן, לא צריך להתחיל לשבור את הראש ממה אני מתחיל ואיך אני מתחיל, ואיך בכלל עם הלוחות הזמנים אני מתרגן עם כל הדברים האלה. יש, זה מוכן, זה מסודר. קודם כל אפשר לגור, לא מטפטף לי גשם על הראש. ועכשיו בוא נראה הלאה איך אנחנו מתארגנים עם כל הנושא של הנושא הצבעוני היפה והסקסי של כל של כל הדירה הזאת. זאת אומרת, הקונה יכול להיכנס, לגור, ואיך הוא ייקח את הזמן, יכול לעשות שינויים כאהבת נפשו. אין לחץ. אין לחץ, הדירה, עוד כמו שאני אומרת, תכנסי ולא מטפטף לי גשם על הראש. אפשר להיכנס לגור, לעשות את הכל, את כל השאר, אפשר לעשות בקצב שלו, בזמן שלו, ובהתאם לתקציב שלו. אוקיי. קודם כל אפשר להיכנס לגור. איזה עוד משהו אפשר, איזה טיפ נוסף אפשר לתת למישהו שרוכש דירה מהסוג הזה שהיא משופצת ברמה הזו? זאת אומרת, אתה יודע, זה קצת, אין כמעט מה לעשות שם, אבל בכל זאת הוא רוצה לעשות משהו. אז בואו אני אגיד לך ככה. קודם כל, אנחנו צריכים להתייחס לדירה, בכלל לנכס, יש שני היבטים. יש את ההיבט הפונקציונלי והתכנוני, ויש אחר כך את ההיבט היפה, הסקסי והעיצובי. אז קודם כל, כשנכנסים לדירה, בואו נראה שבאמת היא מתאימה, מתאימה לנו מבחינה פונקציונלית, מבחינת החלוקה, מבחינת הצרכים שלנו. ברגע שהיא מתאימה מבחינה פונקציונלית, את יכולה טיפה להרחיב טיפה, אני ארחיב, מבחינה פונקציונלית, מה הכוונה? קצת, אני ארחיב. שלא, לא מבין את מה שאנחנו אומרים. כשאנחנו מדברים מבחינה פונקציונלית, זה אומר שיש מספיק חדרים, מספיק חדרים ומספיק מקום לבני הבית. אם לצורך העניין, בן אדם צריך פינת עבודה, יש לנו מקום לסדר לו פינת עבודה, יש חדר לכל ילד. אם המשפחה היא משפחה מארחת, יש לי מספיק מקום לפתוח שולחן פינת אוכל בשביל הארח. אלה קודם כל דברים שהם פונקציונליים, איך אנחנו מתנהלים בבית. עכשיו בוא נתאים את הדירה באמת למי שגר בה. איזה סגנון אני רוצה, איזה צבע אני רוצה, איך אני רוצה להלביש את הדירה, ומה התקציב שלי. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הדירה הזאת, הדירה היא מאוד, הדירה היא מסודרת, הדירה היא משופצת. עכשיו, מי שעיצב אותה ובחר את הסגנון שלה, הסגנון שם הוא מאוד מוגדר. אבל מצד שני, הוא לא משתלט, כי הוא מאפשר לנו להלביש את הדירה ולבחור עוד צבעים ועוד חומרים כדי להתאים אותה לסגנון שלנו. לצורך העניין, אם אני רוצה בדירה הזאת לעשות, לייצר איזשהו סגנון כפרי, אני יכולה לבחור בבדים טבעיים ולייצר וילונות נשפחים ונופלים ורקים, וילונות רכים, אני יכולה ספות, לבחור איזשהו טקסטיל, להשתמש בכל מה שקשור לטקסטיל למען האמת, בשביל להלביש את הבית, אם זה קריות וספות ושטיחים ווילונות, ולעצב את הבית בהתאם לסגנון שאני בוחרת, ובהתאם כמובן, בהתאם לתקציב שאנחנו רוצים. כך שכל האופציות פתוחות, רק תגיד מה. תודה אורנה על ככה על הסקירה הזאת, אבל בכל זאת יש כאן עניין של טעם אישי. מי שנכנס לבית צריך ממש לאהוב את העיצוב, אולי זה לא יתאים לו, אז כל ההשקעה של המוכר לא בהכרח שווה עבורו. מה את אומרת? האם אפשר לשנות את העיצוב במינימום עלויות במידה והרוכש כן יתעניין לעשות את זה? בדירה הספציפית הזאת היא בהחלט כן. נכון שהיא מסודרת ונכון שיש שם איזשהו, יתמיעו שם טעם אישי, אבל עדיין מה שעשו שם מאפשר לכל אחד לבוא ולהכניס את העיצוב האישי שלו, את הטעם האישי שלו, בחירת הצבעים שלו, ובהחלט בעזרת טקסטיל והלבשת הבית, עוד פעם, וילונות, קריות, ריפודים, מנורות, שטיחים, אנחנו יכולים להתאים את הסגנון לאנשים שקרים בבית. עכשיו, אצלנו בסטודיו, אני רואה, אנחנו עושות את זה יום-יום. אנשים באים, אנחנו בוחרים, אנחנו מכינים, וביום אחד אנחנו באים ומלבישים את הבית, והבית משנה את פניו. כן. זה פשוט מותאם ללקוח. אני זוכר בפגישות הקודמות שלנו, בראיונות הקודמים, את הזכרת לא מעט פעמים את העניין הזה שמאוד מאוד מומלץ להגיע עם מעצב, מעצבת, כחלק מתהליך הרכישה לדירה, לראות אותה לפני שקונים אותה. אז אולי כמה מילים על החשיבות של הדבר הזה? בהחלט כן. אני חושבת שאחד הטיפים שאני יכולה לתת למי שבאמת בא ורואה את הדירה הזאת, זה קודם כל באמת נחזור טיפה אחורה, להסתכל על העניין של הפונקציונליות והתאמת הדירה לצרכים, ובהחלט להגיע עם מעצב שמכיר את הדיירים ויכול לתת ערך מוסף לדירה. זאת אומרת, הוא יכול לתת להם
איזושהי אינדיקציה, איך הדירה יכולה להיראות בהתאם לסגנון שהם אוהבים, לתת להם כמה אופציות, ואז לפתוח את העיניים באמת לאיזה אופציות יכולות להיות לדירה, מבחינת צבעונית, מבחינת חלוקת השטח, מבחינת המערך ריהוט, איפה לשים כל דבר. קירות תומכים למשל, מעצב יודע להגיד, רגע, את הקיר הזה אפשר להוריד, אולי זה קיר תומך? כרגע, בוא נאמר ככה שכרגע בדירה הזאת אנחנו לא רוצים לעשות שיפוץ בכלל. אנחנו, בגלל שהיא מסודרת ומאורגנת, אנחנו רוצים להיכנס כמו שהיא. וכשניכנס כמו שהיא ולהפוך אותה לדירה שמתאימה לך או לכל אחד אחר, אנחנו צריכים את הדמות המקצועית שתגיד לנו איך אפשר לעשות את זה, בעזרת צבע, בעזרת חום, בעזרת הלבשה, בעזרת טקסטיל, ולהפוך אותה מתאימה לך. זה מעצב יכול לעשות. כן, אני מדבר על דירה, לאו דווקא דירה ספציפית, דירה שנגיד צריכה שיפוץ, ויש חלק מהקירות עם קירות תומכים שאי אפשר להוריד אותם. מעצב יודע, מבין, לומר מה, זה קיר תומך, אי אפשר לנגוע בו? באופן עקרוני, מעצב שמגיע, מעצב פנים שמגיע, תפקידו להזיז את הקירות, לפתוח חללים, הוא יודע לארגן ולסדר את הבית בצורה שתתאים לדיירים. ברגע שאנחנו נכנסים לעניין של קירות ואנחנו צריכים להתייעץ, אנחנו עוצרים ומתייעצים עם מהנדס, כי לא כל קיר בבית אפשר להוריד. כן. יש עמודים תומכים, יש קירות תומכים, אנחנו עוצרים ושואלים. האמת היא שאני מאוד אהבתי את הטיפ הזה של לקחת מעצב במסגרת הרכישה, לפני שחותמים על החוזה ומתחייבים על סכומים של 2 מיליון, 3 מיליון וכמה שזה לא יהיה. זה מאוד מאוד חכם, נכון, זה מאוד משרה ביטחון לכל להיכנס לעסקה. אורנה, תודה רבה. תודה לכם, שיהיה בהצלחה. תודה, ביי ביי. ותתראות בדירה הבאה. נתראות בדירה הבאה.